להיפגש בכללי, בכלל להיפגש פה עוד יותר אפילו. אז מוזמנים ככה לנשום קצת אוויר ביחד, מסנכרן את הריאות שלנו, עם כל השם של המנגל, לקחתי. הולך. אפשר לנשום את מנגלי העצמאות. וגם את החמצן, אפשר לנשום את השקט. לאפשר לו להיכנס פנימה לתוך המוחין, לתוך המחשבה. להסכים לנשום את זה. אוויר חדש. שאוויר זה אותיות יוד אור, אפשר להכניס יוד תחת הנשימה ודמיין שהוא אור שמאיר את המוח. אפשר לנשום עליה או לשים אותה על שקט. גם אפשר. כל אחד יבחר משהו מעדיף. יש מישהו חולה שאנחנו מצטערים עליו, אפשר לשאוף עליו אהבה ורפואה ורשימה. אין פה. אחרי יום העצמאות ואחרי יום הזיכרון, רק אני מתחילה, זה מפריע לי קצת, סליחה נשמה, סליחה שצריך לדבר אותי קצת, אנחנו נשים את צורת האווירה, תודה, אני נכנס אליי. אז אנחנו בעצם עכשיו במה ש... יום לפני כניסת שבת, אחרי יום הזיכרון, אחרי יום העצמאות. רציתי לגעת בנקודה שהיא ככה התעוררה, ככה
נגע לי בלב. זה בעצם בקשה שהיא בקשה מאוד מאוד שאני פוגש אותה גם במערכות יחסים קרובות וגם במערכות יחסים רחוקות, עם בקשה שהיא חוזרת על עצמה, בקשה להתקרב מחדש. להתקרב זה אומנות נפלאה, לאחת מהאומנויות הנפלאות שאני יכול בעצם לפתח בתוכי, כי זו בעצם אומנות שהיא לא נגמרת. להתקרב זה משהו שאני לא יכול לעשות אותו באופן חד פעמי. אני יכול לבחור להיות עם מישהו מסוים, לבחור בעבודה מסוימת, לבחור בדרך מסוימת, אבל להתקרב זה משהו שאני זקוק ללמוד אותו בפני עצמו, איך להתקרב נכון, איך להתקרב מחדש. בפרשת שבוע מוזכר המוות של נדב ואביהו, שמתו בצורה קשה מאוד, הם בעצם נשרפו, מצאו את עצמם נשרפים. ואתה אומר, איך בן אדם שהוא כל כך הרבה רצונות טובים וזה נשרף? ואנחנו מזהים כמה וכמה קשרים שהיו רצונות טובים ונשרפו, ממש כמו נדב ואביהו. כואב הלב. אחד מהכאבים הגדולים זה לחוות שריפה בחוויה של קשר. משהו נשרף שם, משהו בעצם כבר לא... משהו כבר לא בעצם נמצא שם בצורה שהיא יכולה לסלוח, כי זה לא קשור בעצם לסליחה, זה קשור למקום שהוא נשרף. ולרפא מקום שנשרף זה אפשרי, אבל זה מאוד מאוד קשה. לפעמים אנחנו לא מצליחים לעשות את זה. והבקשה העמוקה היא בעצם בקשת התיקון של נדב ואביהו, שמלמדים אותנו בעצם בהקריבה מאש זרה, מלמדים אותנו על רצונות טובים ולמידה איך לפעול עם הרצון שלי. בעצם יש לי רצון טוב, כל אחד מאיתנו יש רצון טוב, וכל אחת מאיתנו יש רצון טוב. כל אחד מאיתנו יש אהבה בתוך הלב. אבל לא תמיד אני יודע איך לבטא את האהבה הזאת בצורה נכונה. איך ללמוד לאהוב, מה שנקרא הלב לומד אהבה. בשם אשתי יקרה. אבל הלב, הוא יכול לאהוב, אבל זה לא מספיק. אני צריך ללמוד אהבה. אהבה זה ממש דבר שהוא נרכש, שהוא נלמד. אני צריך ללמוד איך לאהוב. אני יכול להיות הכי אוהב בעולם, ועם כל האהבה הזאת שיש לי, פשוט להחריב את כל הקשרים שיש לי, דווקא עם אהבה. זה מוזר מאוד. זאת אומרת, אם תהיה לי קשר שאני חצי אוהב אותו, אני כנראה לא אעשה שם כל כך הרבה נזק. אבל קשר עם המון אהבה, אני אוכל להשמיד אותו לחלוטין. זה נורא. זה קורה בהורות. זה קורה הרבה בהורות. זה קורה בזוגיות. זה קורה בחברות טובה. בן אדם הוא בעצם מגלה חבר טוב, מתחיל להיות חברים, שלום עליכם. מתחיל להתחבר, ואז פתאום נפתח אחד לשני הלב, ואז מתחילים להשמיד אחד לשני את החיים. זה מאוד מוזר, אבל זה מתגלה פתאום רק כשאוהבים. זאת אומרת, כשאנחנו לא אוהבים, אז כל כך, אז משהו שם בתוכי, הוא יכול להיות באיזושהי מציאות שאני ממש סבלני כלפי הבן אדם שלידי. אני באיזשהו סוג של סבלנות כלפיו. אבל כשאני מתחיל לאהוב אותו, אני מתחיל פתאום ליצור שם מערכת יחסים שהיא מורכבת, שהיא בעצם פועלת מתוך מקומות לא מודעים, מתוך מקומות שהם כואבים, מתוך הפצע שבתוכי. ואז אני מתחיל להכאיב לבן אדם שלידי, אני מתחיל להתעצבן עליו על זה שהוא לא מגיב לבקשות שלי הסמויות. עשיתי לו כבר 10 פעמים גבות והוא לא מבין את זה. בפעם ה-11 אני כבר אצטרך פשוט להגיד לו את זה בפירוש, שהוא כבר שבועיים עולה לי על העצבים. ואז הוא יגיד לי, מה? על מה אתה מדבר? אני אגיד לו, אתה לא בן אדם אתה, כשאתה שואל אותי על מה אני מדבר. אם אתה לא מבין,
אין טעם שאני אסביר לך. וככה נשארת איזה מין חידה כזאת, שמאחורי הקשר, עוד קשר שאני מוצא את עצמי בעצם שרוף, כאוב, שלא הצלחתי בעצם להתקרב שם. כתוב על נדב ואביהו שהיו להם שני מקומות שהם נפלו בהם, חטאים. הם חטאו בקרבה וחטאו בהקרבה. זה עמוק מאוד. זאת אומרת, יש לי עניין ללמוד איך להתקרב, ויש לי עניין גדול מאוד ללמוד מה להקריב. אלה שני דברים שאם אני עושה אותם לא נכון, אז משהו שם יכול להישרף. יש את הכוח שלי להקריב ואת הכוח שלי להתקרב. שלום עליכם. הכוח של הקרבה, בעצם היכולת שלי להתקרב נכון, היא תלויה ביכולת שלי לבנות גבולות בריאים מול המציאות. כשהגבולות שלי הם בעצם גבולות נוקשים, אני מזהה שהגבולות שלי נוקשים, אז אני לא מצליח להתקרב. וגם כשהגבולות שלי הם דהויים, רופפים, אני גם לא מצליח להתקרב, כי אני כל הזמן פולש למרחב של הבן אדם שלידי. או שהוא פולש למרחב שלי. הרבה פעמים אנחנו במערכות יחסים נמשכים לנסיעת הפכים שאחד בעצם עם גבולות לא ברורים והשני עם גבולות נוקשים. זה מין זיווג כזה לא פשוט. שאחד הוא עם הגבולות שלו נורא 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 לא ברורים, זאת אומרת לא לגמרי ברור לו איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. שלום עליכם. והשני הוא יותר מדי ברור לו איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר. אז הקשר הזה כל הזמן יוצר איזה מין מקום של הקפדה מסוימת. זאת אומרת, זה שהוא עם גבולות נוקשים, הוא כל הזמן שם את זה עם גבולות רופפים במקום. הוא אומר לו, תקשיב, אתה מתפזר לי, בן אדם. אתה לא בעניינים, אתה מתפזר לי. וזה שעם גבולות רופפים, הוא אומר לו, בן אדם, אתה הורג אותי. חנקת לי את הצורה. תן לי להתפזר בשקט. מה ביקש הבן אדם? תן לחיות לחיות. אותה לי ללמוד את הגבולות שלי, נכון. אבל בעצם נמשכתי לבן אדם עם גבולות נוקשים, כי רציתי ללמוד ממנו איזה שיעור בגבולות נוקשים. והוא נמשך לבן אדם עם גבולות רפופים, כי הוא רצה לקבל שיעור בקצת אווריריות. כל אחד יש לו את הלימוד שלו. המאה שילוח הוא מביא שהנדב ואביהו היה להם גבולות, היה להם נשמות עמוקות עמוקות, הכי עמוקות שיש, הכי נפלאות שיש, והיו להם באמת גבולות רפופים. קורא להם רכות נפלאה, הייתה להם רכות כזאת, משהו נורא נורא רך במרחב שלהם. והרכות הזאת, הגבולות הרופפים, הם יצאו במפגש בעצם של הרצון להתקרב, יצאו שם מציאות של פספוס, של חטא. כשהגבול שלי הוא רופף, אני פשוט רוצה לאהוב את הבן אדם שלידי. במקום להצליח לאהוב אותו, אני בעצם מוצא את עצמי פולש בתוך המרחב שלו. שלום עליכם. אני לא מצליח בעצם לאהוב אותו כמו שרציתי כשנכנסתי למערכת יחסים הזאת. מה היה העניין של הקרבה? אמרנו שיש שני עניינים, אחד נקרא קרבה והשני נקרא הקרבה. קרבה זה בעצם איך אני מתקרב לבן אדם, והקרבה זה מה שמבין השורות שאני בעצם מקריב מתוכי. מה אני בעצם החלטתי למסור בתוך הקשר הזה. בתוך הקרבה מתחבים להם כמה וכמה דברים שבהם אני יש לי עניין בעצם לפגוש את עצמי ולרפא את עצמי שם. אני
כתוב שנדב ואביהו, יש כמה דעות מה הם עשו שם כשנכנסו. הכהן יש לו בגדים מאוד מאוד מסוימים שהוא צריך לבוש, 4 בגדים לכהן רגיל ועוד 4 בגדים לכהן גדול. הם באו מחוסרי בגדים, זאת אומרת הם לא הגיעו עם כל הבגדים שלהם, נדב ואביהו. זה דעה אחת. עוד דעה זה שהם הגיעו שטועים, שיקורים מיין. זאת אומרת, הם הגיעו מסטולים לבית המקדש. זה עוד דעה. הם היו על משנה תודעה, לפי הדעה הזאת. דעה שלישית זה שהם לא התחתנו. הם הגיעו בלי אישה. ודעה רביעית זה שהם לא קיבלו עצה. לא אחד מהשני, לא מהמורים שלהם. והם פשוט נכנסו ככה. אלה 4 הדברים האלה, הם בעצם מגלים לי את סוד הקרבה. המקום של היין, יש בו עניין מאוד מאוד גדול, בגלל שהיין הוא משמח את הלב, כמו שכתוב, יין משמח לבב אנוש. יש לו את היכולת הזאת לפתוח את הלב. ובעצם איך אני יכול לפתוח את הלב, להיות שמח, להיות עם לב רחב, בקשר, הרי בן אדם כשהוא רוצה להתקרב, הדבר שהוא רוצה קודם כל זה שהלב יהיה פתוח. אחד מההתחייבויות של חתן לכלה בכתובה, זה התחייבות בארמית. אנא אסובר. אסובר זה מין מילה כזאת בארמית, שאחד מהפירושים שלה זה אסה, הרים אותך, אסה אותך. תכנן להרים אותך. ולהרים מישהו זה בעצם, זה לא דווקא פיזי, זה יכול להיות, עם מילה אחת טובה אתה יכול להרים בן אדם, אתה יכול לשאת אותו. אבל לסובר זה גם לשון סבר פנים יפות, סבר פנים טובות. אני מתחייב לא לצ'קמק את פניי במהלך הזוגיות. פלא גדול, איזה התחייבות קשה זאת. כמה וכמה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו מצ'קמקים פנינו. בצורה מודעת יותר או מודעת פחות, משהו שם בעצם נופל ואין לנו כוח להחזיק תדר. אז איזה שלוק טוב של איזה יין יכול לעשות את העבודה. כשאני מתחבר לנקודת השמחה, אז אני יכול לאהוב, לשמוח זה דבר טוב. אבל כשאני נוגע בעצם במקום שאני שטוי ביין, שאני ניגש לשמחה בצורה שהיא גורם לי להיות לא לגמרי בעצם בנוכחות, אני מוצא את עצמי באיזה פיזור. זאת אומרת, השמחה הזאת שאני שמח היא לא שמחה משמחת, היא שמחה שהיא לא רואה. יש לי מציאות מסוימת שהשמחה שלי, אני כל כך רוצה לגעת בשמחה, שהשמחה שלי היא פוגעת בבן אדם שלידי. זה מה שנקרא אורות גבוהים. בידיים נמצא על אורות גבוהים, הוא מסנבר את מי שנמצא לידו. זה מסוכן לנסוע על אורות גבוהים. זה יכול לעשות המון המון נזק. כשאני בעצם באורות, אני לא בנוכחות. כן. להיות באור זה דבר מדהים, להיות שמח זה דבר מדהים, אבל כשאני בעצם במקום שאני שטוי יין, כשאני עושה בעצם שהקרבה הזאת תהיה קרבה שהיא נוגעת לי במקום של המעבר, אני בעצם מבין שאני בכלל נמצא שם שוב פעם לבד. אני לא נמצא בדיאלוג. אני לא נמצא בכלל עם הבן אדם שלידי. אני שטוי יין. שטוי יין מביא איתו הוא מביא את השמחה לפיזור. השמחה בעצם נהפכת משמחה, שזה היה הרצון הראשוני, שלום עליכם, למקום שאני מפוזר, אני פשוט מפוזר בהמון, המון, המון, המון דברים. אני רוצה לגעת בבן אדם שלידי, להיות איתו, אבל אני לא מצליח ליצור אינטימיות. זה אחד מהתוצאות שמה שגורם לי בעצם שמחה שהיא לא מחוברת. שמחה שהיא לא מחוברת גורמת לי להיות במקום שאני בעצם עוסק בהמון דברים. אני יכול לצאת עם בן אדם מסוים ולהיות באיזה 1,000 דברים אחרים במקביל. לענות לאנשים בטלפון, להזמין חברים על הדרך לאיזה עוגה,
להיות בכל מיני מציאויות שאני בעצם לא לגמרי פה. אני לא לגמרי פה. מה שכואב זה שאני יכול לעשות את זה עם בן אדם במשך כמה שנים. לא ליצור איתו רגע אחד של אינטימיות, עד שיגיד לי, תקשיב, נשמה, אין לי כוח יותר. משהו פה נשרף. אז זה הגילוי של הקרבה הראשון, שהוא בעצם נדב ואביהו, הם מגלים לנו אותו, שזה נקרא שטויי יין. הגילוי השני נקרא מחוסרי בגדים. היה חסר להם איזה בגד. בגד הוא מרמז על עוצמת התהליך והסבלנות. אני יודע שאני גם מדבר הרבה בגנות של סבלנות, אבל אני גם בעד סבלנות, פשוט סבלנות מסוג אחר. יש סבלנות של בגד, שבעצם אני רואה שיש פה איזה תהליך מסוים. בגד זה ב' ג' ד', יש פה תהליך. א' זה הנקודה הפנימית, החלק שבתוכי, ובגד זה התהליך שלי. כשאני מחוסר בגד, אז נוצרת בגידה. ואז התהליך הוא לא משרת אותי, ולזה אני צריך להיות מאוד מאוד ערני ולא סבלני. זה תהליך שהוא לא מתפתח. אבל כשאני מזהה בעצם משהו שאני אוהב, מישהו שאני אוהב, זה דבר מדהים לאהוב בן אדם. אני אומר, את הבן אדם הזה אני כל כך אוהב, שאני לא רוצה לשרוף את הקשר הזה במפגש אחד. אני רוצה ליצור פה תהליך עמוק. אני כל כך אוהב אותו שאני הולך עכשיו להתקשר אליו 20 פעם ביום, להגיד לו שהוא הבן אדם הכי מדהים שראיתי בחיים שלי. לא נולד כמוהו מזמן משה רבנו, עליו השלום. ואחרי שבוע של קשר כזה אינטנסיבי ובעצם בלי לבושים, בלי עקבות, אני אראה את הטלפון של הצג, תהיה לי איזו תחושה של בחילה שעולה אליה לגמרי, איזו צרבת כזאת שאומרת, אוי לא, אין לי כוח לראות את הבן אדם הזה. ונורא, אני לא סובל אותו את הבן אדם הזה. מזעזע אותי. זה בעצם מחוסרי בגדים, שאני בעצם לא שמתי לב כמה זה חשוב לעבור תהליך. הכוח שאני מתחיל לשים בגדים על הקשר הזה, זה החלק הזה שאני אומר, הקשר הזה כל כך חשוב לי, שאני לא מתכוון בעצם לשתות אותו. אני לא מתכוון לעשות את זה ככה. אני מתכוון להיות שם באיזה למידה, בתהליך, במקום שאני לא מפספס אותו. ללא אישה. יש בן אדם שיכול להיות הרבה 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 שנים בזוגיות, אבל ללא אישה. זאת אומרת, הוא בזוגיות עם אישה, אבל הוא ללא אישה. הוא כמובן גם לצד השני. יש מציאות שבן אדם הוא מוצא את עצמו בקשרים, ואני יכול לזהות את זה על עצמי במקומות מסוימים שאני בעצם בלי הבן אדם שנמצא לידי. שאני נמצא לבד בתוך הדבר הזה. ההבדל בין להיות בקשר עם בן אדם לבין להיות בקשר בלי בן אדם, זה הבדל מאוד מאוד משמעותי. זה ההבדל בין געגוע למציאה. כשאני בעצם נמצא בזוגיות בלי בן אדם שנמצא לידי, אז אני בעצם מוצא את עצמי נהיה מאסטר בזוגיות של געגוע. אני מתגעגע עד אין קץ, וזה הביטוי שלי לאהבה. אבל אני לא מוצא את עצמי מפתח כלים למציאה, לתענוג, לנוכחות של בן אדם לידי. זאת אומרת, אני מפתח את הקשר הזה ללא קשר. אני יכול להפיל את האהבה שלי על בן אדם מהרחוב או על בן אדם שפגשתי, ובעצם את הבן אדם הזה אני לא לגמרי רואה אותו, אני פשוט התאהבתי באהבה. אני מאוהב. במי אתה מאוהב? אני מאוהב באהבה. והדבקתי את המושג הזה על הפרצוף של הבן אדם שנמצא לידי, והוא מסכן, לא קולט שאני בכלל לבד. אני מתחבק עם עצמי,
אני מדבר עם עצמי, עד שפתאום, פתאום ביום אחד אני גם רואה את הבן אדם של ידי ואני אומר, אה, מה אתה עושה פה בן אדם? לא תכננתי לראות פה עוד מישהו בתוך הסיפור הזה. אתה ממש מפריע לי לסיפור שלי, סליחה. ואז נשרף לו הקשר. החלק שבעצם אני בלי הצד הנשי שבתוך הקשר הוא החלק שהוא לא, שאני לא מאפשר לעצמי ליצור שמה עדיין קשר מבורך של אני ואתה. אין אני ואתה עדיין. והדבר הרביעי שהם עשו זה שהם לא לקחו עצה. בעצם העולם, כל המציאות, כל הזמן נותנת לי עצות. ואם אני רוצה להתקרב, אז התכונה שאני צריך לפתח זה הקשבה. ללמוד להקשיב. להקשיב לעצה שאני מקבל. אני מקבל המון המון עצות. אני מקבל עצות מהמוכר במכולת, אני מקבל עצות מחברים טובים, מההורים שלי, מהמורים שלי. לא לכל העצות אני צריך לקבל אותן. אבל אם אני מפתח יכולת להקשיב אותן, אני יכול גם לקחת עצה, כי העצה הזאת יכולה לעזור לי. כתוב במגילת אסתר שהקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה. זאת אומרת שלעולם אני מקבל עצה לפני המציאות שהולכת לקרות לי, אבל לא תמיד אני מצליח לשמוע ואני מקבל את העצה הזאת. בכל מציאות אני מקבל את העצה, אבל לא תמיד אני לוקח אותה. לוקח אותה לעצמי. היא לא תמיד נראית לי העצה שלי. ובעצם כדי לזהות את העצה שלי, יש לי עניין גדול לפתח את יכולת ההקשבה שלי. לפתח את יכולת ההקשבה שלי, לזהות איזה עצה היא שלי ואיזה עצה היא לא שלי. היא לא קשורה אליי בכלל. אלה ארבעת המקומות שנקראים קרבה. ככל שאני לומד להתקרב, מתפתח אצלי נקודת השמחה בצורה שהיא לא מפזרת אותי. אני לא מפחד מתהליכים, אני מצליח לזהות אם יש תהליך או אין תהליך, שזה כנגד המחוסרי בגדים. ואני מנסה להיגמל במערכות יחסים של געגוע. אני מפתח לי מערכות יחסים שיש בהם גם יציאה, בין אם זה בזוגיות ובין אם זה בכלל בחברות, בין אם זה בעבודה. גם במערכות יחסים של עבודה יש לי מקומות של געגוע. זאת אומרת, יש לי עבודות שלמות שאני יכול לעבוד בהן, שאני תלוי שמה על מציאות שיש מצב שזה יתפתח לאנשהו, אבל גם יש מצב שלא מצד שני, אבל מצד שלישי יש מצב גם שכן. ולכן בגלל שיש את כל המצבים האלה, אז זה משאיר אותי שמה ללא אישה, ללא עבודה, ללא מקום, עם אולי, עם געגוע. מה שמותיר אותי בקשר הזה זה געגוע. אני מזהה את הקשרים שמה שמחזיק אותי שם זה הגעגוע ולא המציאה, ואני מנסה לאט לאט לנקות אותם. געגוע זה דבר מדהים, זה דבר מבורך, אבל זה דבר מבורך כשהוא חלק ממציאה. זאת אומרת, אני בתנועה של מציאה וגעגוע, אז הם בעצם מרפאים אחד את השני, הם ממשיכים אחד את השני. אני משתוקק ללמוד תורה, אני מתגעגע, ואז אני לומד אותה. אני פותח את הסנסורים שלי, זה הדבר הרביעי, ואני לומד להקשיב לעולם מתוך מקום שהוא מאפשר לי פשוט מציאות שאני לא לוקח את כל מה שהעולם אומר לי, אבל אני מקשיב לכל מה שהעולם אומר לי. אני לומד להקשיב, ויש דברים שאני לוקח ויש דברים שאני לא לוקח. לפעמים אני צריך לקחת עצה מהמורה שלי, לפעמים לא. לפעמים אני צריך לקחת עצה מההורים שלי, ולפעמים לא. לפעמים אני צריך לקחת עצה מבן אדם שנמצא לידי, ולפעמים זה יכול להיות עצה מבן אדם שאני בכלל לא מכיר, אבל הוא אמר משהו שהוא פילח לי פשוט את הלב. ויש לי את האפשרות לקחת עצה. לקחת עצה
זה דבר מדהים. כי אם אני לוקח את העצה הנכונה, מתוך הקשבה הנכונה, אז הרבה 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 כאב יכול להימנע ממני. כל התנועה הזאת היא בעצם של התקרבות, היא מבקשת ממני גמישות המחשבה. המחשבה בעצם מבקשת ממני לפתח גמישות. גמישות זה דבר שכשאני לא מפתח אותו, אז הוא מתאבן. גם נקודת השמחה זקוקה לגמישות. גם נקודת התהליך הנכון זקוקה לגמישות. גם הנקודה שאני משתף את הבן אדם שלידי ולא עובר את זה לבד, זה גם זקוק לגמישות. וגם הנקודה של הקשבה, זה זקוק לגמישות. הגמישות הזאת שאני מנסה לפתח היא גמישות שמאפשרת לי מצד אחד להיות פתוח למציאות, ומצד שני להיות עם ציר בסיסי של נוכחות של האישיות שלי. בעל הגבולות הרופפים, הבקשה שלו האמיתית בשביל לפתח את הגמישות הזאת, זה ציר של נוכחות. ובעל הגבולות הנוקשים, הבקשה שלו היא בעצם לחזק את הפתיחות שלו, לחזק את ההקשבה, לחזק את היכולת ללמוד מהעולם, לא רק אני יודע. כשאני מנסה לפתח את הציר הפנימי, אני אומר איך אני יודע שאני יודע, איך אני יודע באמת מה טוב לי, איך אני יודע באמת מה הייעוד שלי, איך אני יודע באמת אם זה האיש שלי, איך אני יודע באמת כל הדברים האלה, איך אני יודע אותם באמת. ככל שאני אשקיט את הקולות שנמצאים מסביב, אני אגלה שאני יודע באופן חד משמעי, באופן מאוד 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 ברור. יש עוד חטא שנקרא שהם חטאו בהקרבה. הקרבה זה משהו מאוד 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 עמוק ולא כל כך מדובר. בכל מערכת יחסים יש משהו פנימי שנקרא מה אתה מקריב שם בתוך מערכת היחסים שלך. אם אתה מקריב את הדבר הלא נכון, אתה תשלם על זה ביוקר. ולא רק זה, גם הבן זוג שלך ישלם על זה ביוקר. לדוגמה, אם בן אדם בעצם מקריב יותר ממה שהוא יכול, הוא אומר, בשביל הקשר הזה אני לא ישן בלילות, אני לא ישן. אז זה בעצם הופך אותי להקרבה שהיא לא מביאה לקרבה. אני חוטא בהקרבה. זה נקרא מסירות נפש. אם אני לומד בעצם להקריב את הדבר הנכון, אז אין שמה חוויה של קורבנות. ההקרבה שלי כשהיא נכונה, היא לא גורלת איתה בעצם תחושה של אני הקרבתי משהו, אבל בעצם עכשיו אני בחוויה קורבנית. אם אני בעצם מקריב בשביל הקשר הזה איזה משהו שהיה לי נורא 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 חשוב, והקרבתי אותו בשביל הקשר הזה, ואני פתאום רואה שהקשר הזה לא מחזיר לי את ההקרבה שהקרבתי, אז פתאום מתעורר לו כעס מאוד מאוד גדול בלב, או איזה ריקנות, או איזה כאב פנימי. ואני אומר, תקשיב בן אדם, אני הקרבתי את החיים שלי בשביל הקשר הזה, וזה מה שאתה נותן לי. בדרך כלל כשאני אומר כזה דבר, זה אומר שעשיתי משהו לא נכון. ניגשתי לנקודת ההקרבה בצורה לא נכונה. כי אם יש משהו שאני יכול להיות עליו בצער שהקרבתי יותר מדי ולא קיבלתי את מה שציפיתי, זה קשור אליי, זה לא קשור לבן אדם שלידי. זה אומר שלא פענחתי נכון את הקשר שהייתי מונח לו. פלא גדול. כתוב שהם הקריבו אש זרה וקטורת. אש זרה זה מרמז על מה שנקרא אישיות זרה. זאת אומרת, כשאני מקריב את האישיות שלי בקשר, האישיות שלי הופכת להיות אישיות זרה. אני כבר לא אני בשביל הקשר הזה. אתה יודע מה אני הקרבתי בשביל הקשר הזה? הקרבתי את עצמי, את האישיות שלי. וואלה, מה אני אגיד לך? סליחה. סליחה שהקרבת את האישיות שלך בשביל הקשר הזה. אני בעצם מוצא את עצמי מקריב אש זרה וכועס על הבן אדם שהקרבתי לו את האש הזרה הזאת. ואני אומר לו, תקשיב, אתה דפקת לי את החיים, אתה לא בן אדם אתה. אם הייתי יכול, אם הייתי באיזה מקום אחר, הייתי מוצא לך פשקבילים, תאמין לי.
פשוט זה לא מה שהולך פה היום, אבל בעיקרון אתה... אני הקרבתי את האישיות שלי, הקרבתי בשבילך. הקרבתי שם אש זרה. להקריב את המעבר זה בעצם לתת משהו שאין לי את הכלים לתת, לתת אותו באמת. בית יעקב מביא סוד מאוד מאוד גדול. מובא בעצם שבזמן האבות היו מקריבים על מצבה, זאת אומרת היו שמים מצבה של אבנים ומקריבים עליה קורבנות, וחז"ל אומרים אף על פי שהייתה חביבה בימי האבות, לאחר מכן היא נהייתה שנואה, היא נהייתה לא אהובה הדבר הזה. מצבה זה בעצם אומר שזה המצב, שאני בעצם מקריב את הכל, שאני נותן את הכל. בתהליך שלי בעצם כגדילה יש לי מציאות שלפני שאני מכיר את עצמי, אני עדיין מקריב דברים שהם בעצם חלק מלהכיר את הקצוות שלי. אני פתאום נורא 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 פתוח עם אנשים, אפילו שבאישיות שלי אני לא כזה פתוח, אבל פתאום אני מוצא את עצמי באיזשהו שלב בחיים נורא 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 פתוח, ואני מגיע לקצה שלי. או שאני נורא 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 מצטמצם, ואני מוצא את עצמי נורא פנימי ונורא מרפילי, ואני מגיע לקצה השני שלי. זה נקרא אברהם ויצחק. אברהם מגלה את הקצה של החסד, ויצחק את הקצה של הגבול. אני יכול למצוא את עצמי בעצם בתקופות נורא לא מאוזנות בתחום של החוצה או בתחום של פנימה. אבל לתת את המעבר שלי זה כל עוד אני עדיין לא טעמתי את האישיות של עצמי. ברגע שאני טעמתי את האישיות של עצמי, אז יש לי אפשרות להקריב משהו אחר לגמרי. ההקרבה הכי עמוקה שיש היא ההקרבה שנקראת יעקב אבינו, ובעצם להקריב, זה שאני כל הזמן נשאר בדיאלוג. זאת אומרת, להקריב את זה שאני לא מקריב, זה גם הקרבה. זאת אומרת, הייתי רוצה לעוף על עצמי עכשיו לגמרי, להתהפך. אם אני בעצם מגלה את התורה, הייתי רוצה לעוף על התורה, להיות שם כל היום וכל הלילה. אבל אני לא עושה את זה, כי אני יודע שיש לי עוד כמה חלקים, שאם אני אעשה את זה, הם מאוד מאוד יחסו כנראה, ולא רק זה, הם כנראה יישרפו. אני אשרוף את האישיות שלי. אני פוגש בן אדם מדהים, ואני אומר, אני אהיה עם הבן אדם הזה כל היום וכל הלילה עכשיו במשך 40 שנה בלי לאכול ובלי לשתות. אבל אני אומר, אם אני אעשה את זה, אני אשרוף משהו באישיות שלי, כי יש לי עוד חלקים. בעצם ההקרבה הזאת אומרת, אני לא מקריב את הכל כדי שזה יימשך לנצח. זאת הקרבה עמוקה מאוד. אני לא מקריב את האישיות שלי, כי אני יודע שאם אני אקריב את האישיות שלי, לא יהיה לי כלום פה. לא יהיה לי מה לתת ולא יהיה לי מה לקבל. לא יהיה אני בתוך המערכת יחסים הזאת. להקריב את האש זרה, זה בעצם שאני עדיין בתוך הטוטליות. אני עדיין מפענח טוטליות כביטוי לאהבה. אבל כשאני מפסיק להקריב אש זרה, אישיות זרה, אני בעצם מבין שאני, זה חלק מהסיפור שנמצא פה. אני לא יכול בלי להיות פה בתוך המערכת יחסים הזאת. יש לי בקשה עמוקה פנימית בתוך הלב, בעצם בתוך המערכות יחסים שאני פוגש, שאני נמצא בהן, לזהות מה אני מקריב, מה קורה שם בפנים מעבר לשורות. איך אני מזהה אם אני מקריב משהו לא נכון? אני מזהה מרמור מאוד גדול. המרמור לאט לאט פולש, מתחיל בלב והוא פולש לכל האיברים, אבל יש שם המרמור שמצטבר, יש שם כעס פנימי, יש שם ציפייה שמתאכזבת. כל הדברים האלה בעצם אני מזהה. כשאני רואה שהם קורים בתוך מערכות יחסים שלי, אני מזהה שמשהו שאני מקריב שם הוא לא נכון. אם אני אבלע את זה, אז רק אני אמשיך עוד ועוד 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 עומס. עוד ועוד כאב.
בשביל זה אני צריך להאמין שבמערכת יחסים לא שייך בסיס של מרמור. לא שייך בסיס של כעס פנימי שיושב לו שם. אני רוצה להאמין שבתוך מערכת יחסים יש שמחה בתוך הבסיס. ואת השמחה הזאת אני לא רוצה להקריב. זה לא קורבן טוב, הקורבן הזה שאני בעצם הקרבתי. מה שבעצם מזין לי את בסיס האישיות בקורבן שלי, בהקרבה שלי לקשר, הוא מתבטא כמרמור. זאת אומרת שאני מקריב פה משהו שהוא לא נכון. ההתמסרות שלי היא לכיוון הלא נכון. פעם אחת היה לי איזה חבר שהוא התקשר אליי וביקש שאני אתקשר לאשתו שעזבה את הבית. סיפור עצוב. ביקש שהיא תחזור, ואמר לי, תקשיב, אני לא הייתה לי ברירה, אני מסרתי את הנפש על התורה, לכן היא עזבה את הבית. קשוח. למה עשית את זה, נשמה? אני בעצם מזהה שלפעמים ההתמסרות שלי, שאני מוסר, היא הייתה לא בכיוון, היא הייתה התמסרות לא קשובה. היא הייתה עוד חלק מהתחבולה הלא קשובה שבנפש שלי. אני יכול למצוא את עצמי במערכת יחסים, אומר, תקשיב, אני נותן 200% מהיכולת שלי. וזה מה שאת נותנת לי בחזרה? מי ביקש ממך לתת 200% מהיכולת שלך? למה אתה נותן כזה דבר? כי רציתי למסור את הנפש בשביל הדבר הזה. זה כבר טעות מאוד מאוד גדולה. רציתי להקריב את מה שאין לי להקריב, ועכשיו אני כועס עליך, בגלל שלא עמדת בציפיות המדומיונות שלי. בעצם הבקשה שלי הגדולה כדי להתקרב נכון, זה להקריב את הדבר הנכון. את מה אני מקריב? אני מקריב את המופנמות שלי, אני מחליט לדבר. אני מקריב את הבושה שלי שאני לא תמיד מוכן להודות בחולשות שלי. אני מקריב את המקופחות שלי ואני מחליט לא להיות מקופח. ולהגיד את מה שיש לי בלב. אני מקריב את הקורבנות שלי ואני מחליט להגיד את מה שיש לי בלב. אני מקריב את ההסתגרות שלי ואת האילמות שלי שאני החלטתי לא לדבר כבר כמה וכמה זמן. את אלה אני בעצם מעלה על מזבח האהבה ואני אומר, אלה זה התפילות שלי. אני מוכן לעשות את זה כי הקשר הזה ממש ממש חשוב לי. כי הטבעי שלי זה להיכנס לאיזה פינה, לעמוד בפינה, כמו שלימדו אותנו מהגן, לך תעמוד בפינה. זה גננות של הארדקור של הדור הישן. אם היה לימוד פינות בחדר, הם היו באורות, אם מעמידים את כל הילדים בפינה. ובעצם אני מזהה הטבעי שלי זה ללכת ולעמוד באיזה פינה. להיות מסכן, לאכול את עצמי בפנים על הכאב שיש בתוכי. ושוב פעם לא להיות בקשר. אבל כשאני מעיז להקריב את זה ולדבר, אז משהו בתוכי מסכים להתקרב. ואז ההתקרבות מגיעה מתוך מקום אחר. כשאני נוגע בנקודת ההקרבה הנכונה, אז גם ההתקרבות היא מתרפאת. כשאני נוגע בנקודת ההקרבה הנכונה, שאני אומר מה בעצם אני מקריב פה בקשר, אז אני לומד להתקרב בצורה נכונה. בעצם השמחה זה לא איזה משהו שאני צריך בעצם לעוף מעל הרצפה עד שאני נחת אליה שוב פעם. אני מחפש שמחה שהיא בנוכחות, לא של בריחה, לא של שתיית יין, אלא של כאן ועכשיו עם מה שיש לי. לא שמחה יותר גדולה ממי שאני, שמחה שהיא מתאימה ליכולות שלי, של שלווה, של אמת, לא של היי שאחרי זה אני בעצם אחטוף מזה את הצד השני שלו. אני לומד בעצם לאהוב קרבה של כאן ועכשיו. יש לנו תפילה גדולה מעומק הלב, להתקרב לאנשים שבחרנו ולהתקרב לאנשים שלידינו. אם זה בן אדם שאני נמצא איתו, אם זה חבר, אם זה בן זוג, אם זה משפחה, יש לי את היכולת לא לדבר על מה שמפריע לי, ויש לי יכולת בעצם לא להביא את עצמי.
ויש לי יכולת לסבול המון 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 דברים בפנים, אבל אני לוקח בחשבון שכל פעם שאני עושה את זה, אני מתרחק. והלב שלי נסגר. מעשה שהיה בשני חייטים שחיו בעיירה אחת. החייטים האלה, אחד היה גבוה מאוד, השני היה נמוך מאוד. והם היו שם דבר בתוך העיירה, אבל רק בגדר שם דבר, לא היו קולים להם שום דבר. הם היו חייטים מאוד מאוד מוכשרים, אבל לא התפרנסו בכלל. בקושי כמה גרושים בשבוע. גרושים, איזו מילה. ישנה זאת. היו מתפרנסים בדוח הגדול. יום אחד עובר זמן, ואומר אחד החייטים לחברו, אומר לו, שמע, אני אומר, בוא נצא לעולם הגדול. בעולם הגדול יש הזדמנויות. אנחנו פה באיזו עיירה קטנה, כפרית, שאין לי כבר כוח לראות את כל האנשים שם כל היום. אני אומר, בוא ניסע. אמרו לו, אבל יש לנו ילדים, יש לנו משפחה. בסדר, ניסע, ונבוא עם שפע כלכלי. מה עוזר לך שאתה פה עם הילדים, המשפחה שלך, שאתה בקושי מצליח להכיל אותם? יצאו שני החייטים כשותפים לסיבוב בעולם, ולקחו חצי שנה להסתובב ולהתפרנס. עשו פה עבודה, שם עבודה, פה חלטורה, שם עניין, אבל וואלה, לא הלך להם גם מחוץ לעיר הזאת. גם העולם מסתבר שהוא די קטן. טוב, הלכו לאיזה בית מלון אחד, היו שם איזה כמה ימים, והתכוונו כבר בסוף השבוע לחזור לעיירה שלהם. אבל פתאום באחד מהם רואים את בעל הפונדק, בעל המלון, רואים שהוא מגיע עם פנים זעופות. רואים לו שני החברים, תגיד, למה אתה ככה זעוף? אומר לי, לא, זה לא משנה לכם, זה לא קשור אליכם. תגיד בכל זאת, נו, אתה נראה לנו בן אדם, אתה בדרך כלל נורא שמח, ופתאום רואים שאתה עצוב כזה. אומר להם הבעל המלון, אומר להם, שמעו, הדוכס פה של האזור, הבת שלו מתחתנת, והוא נפל עליי, מה זה כבד? הוא אמר שאם אני לא מוצא לו חיית שהוא אוהב, הוא מעיף אותי מהבית מלון שלי. אמרו לו, מה, אתה רציני? הוא אומר, כן, ועברתי כבר 10 חייטים, ואף אחד לא מוצא חן בעיני הדוכס. הוא אומר שהם לא יצירתיים, שאין להם את מה שהוא רוצה. הסתכלו אחד על השני, הסתכלו עליו, אמרו לו, תגיד, אתה צוחק? אמר להם, נראה לכם שאני צוחק? אמרו לו, אנחנו חייטים. הסתכל עליהם, ראה את הבגדים הגלויים שלהם, שנראים לא משהו, אומר, אתם צוחקים. אמרו לו, לא, באמת, החיית הולך יחף, בלי בגדים. אמר להם, תקשיבו, אם זה באמת נכון, צריך להלביש אתכם כמו שצריך, אבל קודם כל אולי תתנו איזה משהו, תנו איזה דוגמה, נראה לדוכס. הביאו לו איזה דוגמה, הדוכס מסתכל, אומר, וואו, זה מדהים, זה בגדים מדהימים, אתם יצירתיים, זה בדיוק מה שאני רוצה. החליט לשלם להם כסף טוב, 600 מטבעות של כסף, והם ככה נכנסים לעבודה, הם מאושרים כמו שלא הם מאושרים בחיים שלהם, נכנסים לעבודה רצינית ביותר, בלי לעצור. גומרים את כל ההכנות, חתונה קורית, הדוכס שמח, הם מקבלים סג גדול של 600 מטבעות של כסף, והם אורזים את הדברים, ואומרים, זהו, אפשר לחזור הביתה, המשפחה שלנו תהיה באורות, שמחים עלינו. טוב, הם מגיעים, ובעל הפונדק נכנס, והם פתאום רואים שהוא שוב פעם עם פנים ככה זעופות. אומרים לו, מה קרה? הוא אומר, אני אגיד לכם, הדוכס אמר משהו שלא לא נעים לי להגיד לכם אפילו. תגיד, יש איזה יהודי אחד פה בתוך הממלכה שהיה חייב כסף לדוכס, והוא נמצא עכשיו באיזה בית סוהר כזה קטן, בלי אוכל ובלי מים. הוא אמר שלשחרר אותו זה יעלה 300 מטבעות של כסף. וואלה. הסתכלו אחד על השני, הסתכל החיית הגבוה, הסתכל החיית הנמוך, אמר הגבוה, תקשיב,
זה סיפור כואב, אבל אתה יודע, אנחנו צריכים ללכת עכשיו. ממש מהר. צריכים לקחת את הדברים וללכת עכשיו. אני אומר לפעמים אדם צריך להתמקד ופשוט, אתה יודע, לקחת את הדברים שלו וללכת. אתה מבין מה אני אומר? תסתכל עליו החיית הנמוך. תסתכל על הבעל הפונדק. מה אתה אומר? אמרנו, החיית הנמוך. אני אומר שנפרק את השותפות שלנו. כאב גדול. לקחו שני סכין, חילקו חצי חצי את הכסף, לזה 300 מטבעות של כסף, לזה 300 מטבעות של כסף. לקח החיית את הכסף שלו ונותן אותם במקום לבעל הפונדק. מרתן את זה לדוכס ושישחרר את האיש. אין מצב שנותן הבן אדם הזה למות. יצא האיש והם רקדו שמה בעל הפונדק והחיית הנמוך, והאיש הזה שכמעט מצא את מותו כבר כמה ימים בלי אכילה ושתייה. ככה הם רקדו ורקדו ורקדו, והייתה שם שמחה גדולה של באמת נתינה שהיא מעבר. עבר כמה זמן והחיית הגבוה חזר לעיירה שלו עם הכסף שלו ונהיה באמת איש עסקים מאוד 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 מצליח. והחיית הנמוך עבר זמן וגם הוא חזר לעיירה שלו בלי כלום. הסתכל על אשתו והרים את הידיים שלו לשמיים ואומר לו, לא נורא, אל תהיה בצער. אבל מאז הוא היה בצער. הפנים שלו ירדו למטה והוא נהיה בעל מראה שחורה גדול. הוא נהיה בדיכאון עמוק, בדיכאון עמוק. הוא ניסה עוד לעבוד כחיית, אבל הוא לא הצליח, אז הוא התחיל לקבץ נדבות. הוא מבקש מאנשים נדבה, מרים את היד ומוריד את הראש, וקראו לו הקבצן בעל המראה השחורה, הקבצן הדיכאוני. יום אחד מגיע לשם איזה איש עסקים אחד, אומר לו, תן לו מטבע, אומר לו, תן לך מטבע אבל תברך אותי שיצליח לי בעסקים היום. הוא מוריד את הראש ואומר לו, אני מברך אותך שילך לך מעל טעם הדעת. הוא הולך לעסקים שלו והלך לו כמו שלא קרה לו בחיים. אמר, אולי זה מקרה, אבל קיבלתי איזה ברכה מאיזה קבצן דיכאוני והיה שם משהו מאוד מאוד מיוחד. אמר, פעם באה אני אחפש אותו. הגיע עוד פעם לעיירה הזאת אחרי כמה חודשים, חיפש אותו, אמר לו, עכשיו אני אתן לך פי ארבע יותר מה שנתתי לך פעם שעברה, אבל תן ברכה רצינית. נתן לו ברכה, והוא הכפיל ושילש את הרווחים שלו. מפה לשם השמועה התפרצה שיש איזה קבצן אחד בעל מראה שחורה, שמה שהוא מוציא הולך. התחילו לעמוד אצלו בתור כל מיני נשים עקרות, כל מיני אנשים מעוטי יכול, וכל מיני מצבים, כל אחד עם החיסרון שלו, בעלי מחלות, גדמים, אילימים, חירשים, כולם באים לבקש ממנו ברכות, ומה שהוא אומר קורה. בינתיים אשתו רואה שמתחיל להיות להם כסף בבית, כי אנשים כל פעם מקבלים, מבקשים ממנו ברכה ונותנים לו צדקה בשפע, והיא לא שאלה שאלות, והוא עדיין נשאר הקבצן בעל המראה השחורה. הקבצן הזה כבר נהיה במערכת, כבר מקום כלכלי לא רע, אבל עדיין קראו לו עם השם הזה, ובאמת הברכה שלו נשאה פירות, נשא כנפיים. השמועה על העוצמה שלו הגיעה עד הבעל שם טוב. בעל שם טוב שמע שיש איזה קבצן אחד בעיר הזאת שכל מה שהוא אומר קורה. אמר לתלמידים שלו, תשמעו, אני חייב להכיר אותו. אמרו, טוב, אנחנו נביא אותו אליך. הגיעו לקבצן, אמרו לו, שמע, הבעל שם טוב קורא לך, אנחנו ניקח אותך? אמר, אין לי כוח. מראה שחורה. תקשיב, מה, אתה צוחק, אנשים חכים אצלו בתור ימים. לא, לא בא לראות אף אחד. הבעל שם טוב קורא לך, תעזבו אותי בשקט. לא, חזרו לבעל שם טוב, אמרו לו, תשמע, הוא לא רוצה לראות אף אחד, בן אדם בדיכאון, בחיים לא ראינו כזה בן אדם דיכאוני, קשוח ביותר. אמר להם, תקשיבו, תביאו אותו אפילו בכוח, אני חייב לראות אותו. תשכנעו אותו בכל מיני דברים, הביאו אותו בכל מיני המטלות, אמרו לו, תקשיב, אתה לא תצטרך אפילו להזיז את הרגליים שלך. אנחנו נרים אותך עם הרגליים, נשים אותך פשוט, פשוט נרים אותך ונביא אותך עד אליו ונוריד אותך אחרי זה.
כוח. אמר לי, אין כוח לזה. אנחנו נעשה הכל בשבילך. את אפילו לא צריך לפתוח את הפה לידו. רק תשב לידו. טוב, הסכים. אבל שמישהו יגיד לאשתי, אין לי כוח לך להגיד. אנחנו נגיד לה, אל תדאג לסדר את הכל. הגיעו, הביאו אותו לפני הבעל שם טוב, והוא יושב לפני הבעל שם טוב, הבעל שם טוב מדליק שם לולקה, הלולקה של הבעל שם טוב, מקטרת כזאת. שעל המקטרת הזאת אמר אחד החסידים, הייתי נותן את כל התפילות שלי ואת כל המצוות שלי בשביל לטעום טעם אחד של השאיפה הזאת. מה הולך שם? פלא גדול. והוא יושב לידו ואומר לו, שמה, הם יושבים, והבעל שם טוב ככה הייתה דרכו, כשהיה יושב עם בן אדם ביחידות הרבה זמן, הוא היה מסתכל ישר לתוך העיניים, והוא היה אומר לו, תגיד לי, מה אתה זוכר? וכשהבעל שם טוב היה שואל בן אדם, מה אתה זוכר? ומסתכל לו בתוך העיניים, פתאום האדם היה מתחיל להיזכר. אני מתחיל להיזכר בדברים שקרו לפני שנה, שנתיים, שלוש, לפני 30 שנה או 40 שנה, ולפעמים הוא היה מתחיל להיזכר בדברים שקרו לו עוד בזמן שהיה בבטן של אמא שלו, ולפעמים דברים מגלגולים שונים, כל אחד לפי עניינו, פלא גדול. הוא ישב ליד הקבצן, בא למראה שחורה, אמר לו, עכשיו תגיד לי, מה אתה זוכר? הוא התחיל לספר לו איך הוא נולד, הוא חי בעיירה כזאת, עם אמא כזאת ואבא כזה, לכל מיני מיני מצבים, קצת חלש, תמיד, קצת נטייה לעצבות תמיד. ואז הוא פגש איזה חבר שתמיד הרים אותו, גבוה כזה, שהוא גם היה חיית, אבל זה לא ממש הלך, ואז הם הסתובבו בעולם, וזה עדיין לא ממש הלך, ואז הדוכס התחבר אליהם, וזה התחיל ללכת, ואז הוא גילה שצריך לעשות מיליון שבועים, והוא נתן את כל מה שהיה לו, ומאז אני רק ירדתי. זה נכון שעכשיו אני מרוויח יותר כסף, אין לי מושג אפילו כמה, אבל מאז החיים שלי לא חיים. המשיך לספר, המשיך לספר, אבל שם טוב עוצר אותו כשהוא מגיע לחלק הזה, הוא אומר לו, זאת הנקודה. הרגע הזה שאתה נתת מה שלא היה לך לתת, זה היה רגע מופלא. זה היה רגע שהנשמה שלך היא בקעה איזשהו חלל שאי אפשר לתאר ולשאר. באותו רגע שעשית משהו כזה, קיבלת את המתנה שלך. כי לפעמים בן אדם עושה משהו כל כך לא מאוזן, וזה הרגע שהוא מקבל את המתנה שלו. תדע לך שבאותו רגע קיבל את המתנה שלך. אבל לפעמים כשבן אדם מקבל את המתנה שלו, באותו רגע הוא גם מקבל את המשבר של החיים שלו. פלא גדול, זה עמוק מאוד. אתה עברת גאולה רוחנית ומשבר נפשי. הרוח שלך עברה איזה גאולה, אבל הנפש שלך באותו רגע התפרקה לרסיסים, ידידי. בוא תישאר איתי קצת, ואני אעזור לך גם לרפא את הנפש שלך. פלא גדול. סיפרו עליו על הקבצן בעל המראה שחורה, שזכה להיות עם הבעל שם טוב כמה וכמה שנים. ויצא ממנו וחזר לביתו, בתור צדיק נסתר, בעל חוכמת הנסתר, לא רק מצד התורה, אלא גם מצד חוכמת עמקות, עמקות הנפש. כי מי שביקר בסדקים של הנפש שלו ורוצה לרפא אותם, ודאי שיש לו חוכמה נפלאה. לפעמים אנחנו מזהים שהיינו צריכים לעשות גם צעדים שהם במסירות נפש, שהם בלי היגיון, שהם בלי יכולת לדעת. אין בזה שחור ולבן, כי לפעמים הצעדים האלה זה מה שהפך אותנו למי שאנחנו. זה מה שנתנו את העוצמות שלנו כבני אדם, את האישיות שלנו המדהימה. אבל זה גם מה שפירק אותנו. זה לא סותר שיש לנו עניין לחזור לשם ולרפא את אותו מקום. יש לנו את התפילה שגם המקומות שקידמו אותי במימד מסוים ושברו אותי במימד אחר, אני לא מוותר על המתנה שקיבלתי, אבל אני מרפא את המראה השחורה שהצטרפה אליה. Thank you.
Na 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 na